אז שלום לכולם חברים, היום אני הולך להראות את רשימת החברים שלי בבראול סטארס, אז בואו נתחיל. טוב, מקום אחרון הוא קוראים לו וולפייט, יוטיוברים שלנו מוצבים, הוא שחקן מטורף, ירד הרבה ריבים אני לא יודע למה, הוא מאסטר של החתונה, הוא משתמש נדיר, שחקן נדירה, זה שחקן נדיר עם מיקרו זהב, הוא פחות מ-50,000 ויש לו בצלת מטאור. הוא מאסטר 2, יהודה אולי פעם יגיע לנו פה ברנק. הוא מטאור 3 אז שלחתי, כולה הוא יגיע לחייזר. אותו דבר איתו. והנה המשתמש שלי. 190 של רגבים, 2. הנה משהו מיוחד. הוא גם אותו דבר כמו כולם, מטאור 3 אז שלחתי. הוא חבר ממש טוב שלי, עוזר לי בפושים בגבים, בדמות הלבבים, אז שלחתי. הוא תהילת חייזר, והקלט שלי קוראים לו משרת כולם, אם אתם רוצים לשלוח לו משרת כולם, תשלחו לו. הוא מאסטר, אז שלחתי. הוא מטאור 2, גם שלחתי. כמו שמעתי, הוא מטאור 2, לא כזה וואו, אז שלחתי פשוט. הוא מאסטר, שלחתי, הוא מאסטר. דברתו, מטאור 2. מטאור 3, כמו ניצת נגדו. שלחתי לו. מטאור 2. מטאור 2. חייזר. שכל הכלל שלו בבסטלר, אז חייזר לכתוב. וחכמים ציור של השמש. הוא מטאור 2, לפחות עושה לי טרולים, אבל נורא אוהב אותו. 80,000 פלוס שלחתי. 80,000 פלוס שלחתי. אותו דבר איתו. איתו. והוא 87,000 רנק מאסטר. 62, פעם הבחית של מיקרו-פיקו, מי שגם מחליט מיקרו-פיקו, פעם היה מקום ראשון בישראל. הוא גם שחקן מטורף. הוא תמיד יצאתי נגדו, מאסטר, 7,000, עשיתי את אותי ובשורתי, הוא גם 8,000, הוא גם 8,000, שלחתי, אחרי זה הולך לראות את המשתמש שלי אז. הוא גם 89,000 שלחתי, תודה רבה איתו, הוא 98,000, ננסה לעשות פוש ל100,000, אבל לא כזה מצליח לו. הוא מטאור 2 שלחתי, 91,000, הוא גם 92,000 שלחתי, הוא גם מטאור 2 שלחתי, 92,000, הוא מאסטר 92,000, ראיתי אותו במשחקים שלחתי לו. הוא אותו דבר יצאתי נגדו אתמול, ויצאתי נגדו, מטאור, נגדו, ונגדו, יצאתי ונגדו, מפה הזאת, של מועמדות היום. לקחתי דמות שאני לבגבים איתה, שיחקתי כאן ויצאתי נגד הרבה טובים. הנה נגיד כמו עכשיו, אני שני עושה משחק ואחרי זה יחזור. אני לא אראה לכם את המשחק, צריך לשים את דמות אלה וגבים, ואז אתם תצאו נגד שחקנים טובים. נגיד עכשיו. נצא נגד מטאור 3. רואים? יש לזה בזה ממש מזל. אבל בוא נתחיל, בוא נמשיך בסרטון. הוא 90,000 בקלן של תהילת חייזר 2. פעם היה לי אותו בפרנד, ואז הוא אישר אותי, פעם מחק אותי ופעם אישר אותי. הוא מאשר אותי והוא מוחק אותי, אבל זה הכל קלן טוב. הוא 93,000, התחיל זמן להסביר. הוא 98,000, גם נסה לעשות פוש ל100,000 ולא כזה מצליח לו. הוא לא שחקן יותר מדי, וואו, 93,000 גבים. 100,000 גבים. היה לפני כמה שבועות. הוא מטאור 96,000. יש לו סקין אדיר ממש
נכון, 95,000, 96,000, גם נבדק במה עומדת היום, 97,000, 93,000, טוב 2, 94,000, עדיין לא, גם נגד הרצאתי הוא שלח את הקשת חברות, הוא מסט 97,000, 95,000, 25,000, קום שני, 95,000, ריקה, 100,000 גביעים, ואם אתם רוצים לדעת מי אף אחד שאני יצאתי נקודות, זוכר בגביעים, נראה לי שהוא בכליל הזה. לא, שאני אמצא אותו ואחזור לכם. הוא השחקן שיצאתי נגדו עם 132,000 גביעים. זה באמת מטורף מדי. אבל יצאתי נגדו, הייתם שואלים איך יצאתי נגדו, זה לא הפעם, זה היה ברנק, בעדכון שנגמרה העונה של הרנק, אז כולם התחילו לחטוף בזה, ויצאתי נגדו, וזה הרשימת החברים שלי גם. כאן הייתם רוצים לדעת כמה גביעים היה מתור השלוש שיצאתי נגדו, עם לקרוסטים עסקים, לא כזה יער, אבל וכמו שהבטחתי לי, אני אראה את האוסף שלי. כאן יש 79 סכינים נדירים מתוך 87, 95 סכינים נדירים מתוך 114, 23 מתוך 239, 7 מתוך 31, 6 מתוך 36, ומתוך 4 יש סכינים שלוקחה לי מהסכינים מה יש לי, וזה מעניין, סכינים כסף יש לי 3, ויש לי לליאון. משום מה אין סמסים חדש שאני חוזר. מה שבאתי להגיד שיש לי את ליאון כסף. מאיזה כסף? פרק כסף. סתם מצאו חן בין הסכמים האלה שלחתי. אז קניתי זה ואין לי כזה יקר מדי. סכינים זהב. סכינים פשוט יקרים בטירוף. 25,000 מלגות. זה הסרטון. תערב ותגובות אם אתם רוצים. אני עושה עוד חלק של מראה רשימת החברים שלי. אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.